טוב. את השיעור היום אנחנו רוצים להקדיש לסיכום נושא שיווי המשקל ולהשלים בעצם נקודה שלקחנו אותה כמובנת מאליה קודם לכן וצריך קצת יותר להבהיר אותה, והיא הנקודה שדנה בתנאי שיווי המשקל. דיברנו על סמכים, דיברנו על דרגות חופש להזזה, ודיברנו על מספר החיסומים הדרוש במקרה מישורי, במקרה מרחבי, ובכל מיני מקרים אחרים, כאשר יש נתונים ספציפיים של מצב העמיסה על המבנה. בכל המקרים האלה דיברנו על כך שהחיסומים הם נאותים, חיסום נאות. ואמרנו, לא מספיק שיהיה חיסום, הוא צריך להיות חיסום נאות. ואם החיסום נאות, כי אז במבנה מישורי אנחנו צריכים שלושה חיסומים. אבל שלושה חיסומים לא סתם. שלושה חיסומים אשר יחסמו באופן נאות את המבנה, כלומר ימנעו כל תזוזה אפשרית או כל סיבוב אפשרי בכיוון דרגות החופש שלו. למבנה במישור, במערכת XY, כמה דרגות חופש להזזה ולסיבוב יש לנו? כמה? שלוש. הזזה ב-X, הזזה ב-Y וסיבוב סביב Z. ולכן אנחנו צריכים שלושה חיסומים בלתי תלויים. ולכן אנחנו בזמנו אמרנו, בואו ניקח חיסום שיחסום את ההזזה בכיוון Y, חיסום שיחסום את ההזזה בכיוון Z למשל, ואז הנקודה הזאת לא זזה לא בכיוון X ובכיוון Y, הנקודה הזאת לא זזה לא ב-X ולא ב-Y, ולכן היא לא זזה בשום כיוון שהוא, ומה שהגוף הזה יכול לעשות, להסתובב סביב הנקודה הזאת, ביחס אליה. ואז כדי למנוע את הסיבוב הזה, נתנו כאן חיסום נוסף, כי כאשר הגוף הזה רוצה להסתובב סביב הנקודה, הצלע הזאת תבצע תנועה או נגד כיוון השעון או בכיוון השעון, שכתוצאה ממנה הנקודה הזאת או תעלה או תרד, ואם יש כאן חיסום שמונע את העלייה או את הירידה, כי אז לא מתאפשר גם הסיבוב. זאת אומרת שסיבוב לא תמיד צריך לחסום על ידי מניעה של סיבוב, אפשר לחסום גם על ידי צמד מוטות שנותן מומנט נגדי, שתי ריאקציות שמתנגדות למומנט שרוצה לגרום לסיבוב. הבחינה הזאת של הגוף שאומרת, הוא לא יכול לזוז ב-X מכיוון שהחיסום הזה מתנגד. הוא לא יכול לזוז ב-Y כי שני החיסומים האלה מתנגדים. הוא לא יכול להסתובב סביב איזשהו ציר Z שעובר בניצב למישור הזה, מכיוון ששני החיסומים האלה גם נותנים צמד כוחות שמתנגד, הוא המבחן של נאותות החיסום. באיזה מידה החיסום נאות. המבחן שלנו יכול להיות כזה פשוט, ויזואלי, מתוך הסתכלות על המבנה. הוא יכול להיות מבחן מתמטי יותר מורכב, ויש אפשרות כזאת, שאני רק רוצה להזכיר אותה בשם, כי אם תתקלו לא תגידו אפילו שלא שמענו, אבל לפחות שמעתם, ואולי בהזדמנות יותר מתקדמת של הלימודים, גם תלמדו את האפשרות להגדיר בצורה מתמטית דטרמיננט יציבות של המבנה, שהוא יכול לבחון לא רק חיסומים כאלה, אלא בעצם על מבנה מרחבי חיסומים בכל מיני כיוונים, ולראות האם החיסומים האלה באמת מתנגדים לסיבוב של הגוף הזה סביב כל ציר אפשרי, כן או לא. אבל כרגע אנחנו נסתפק בשלב הזה בבחינה הסתכלותית של החיסום הנאות, ואנחנו נסתכל תחילה על מבנה מישורי, ונראה מספר דוגמאות של חיסומים, ונדון בכל אחד מהם האם הוא חיסום נאות או לא. הנה למשל המקרה שדיברנו עליו, המקרה הזה. המבנה חסום בכיוון X, חסום בכיוון Y, וחיסום מספר 3, חיסום נוסף, והמבחן הוא כפי שהראינו לפני רגע על הלוח. ולכן המבנה הזה חסום נאות. המבנה הזה, שינינו בו רק את מיקום הסמך 3. 1 ו-2, החיסומים 1 ו-2 נשארים כפי שהיו כאן. חיסום מספר 3 נמצא כעת כאן. קו הפעולה שלו עובר דרך הנקודה הזאת. הריאקציה שיכולה להתפתח בכל אחד מהחיסומים היא בכיוון המוט.
כי הוא חוסם את התזוזה בכיוונו, ולכן מתפתחת בו תגובה בכיוונו. וגם כאן תתפתח ריאקציה בכיוונו. אבל אם הריאקציה הזאת, קו הפעולה שלה נפגש עם שתי הריאקציות האלה, אז ביחס לנקודה הזאת יכול להיות מומנט אשר אין מי שיתנגד לו. הריאקציות במצב הזה לא מסוגלות להתנגד למומנט כזה. במצב הזה, מומנט סביב הנקודה הזאת, מומנט חיצוני סביב הנקודה הזאת, נתקל בכוח כפול זרוע שמתנגד. במצב הזה אין זרוע. קו הפעולה של הכוח עובר דרך הנקודה. אם קו הפעולה היה מעט שונה, למשל כזה, כי אז הייתה זרוע כזאת, והזרוע הזאת הייתה עוזרת לטפל בזה. כמובן שככל שהשיפוע יותר קרוב לשיפוע הזה, הזרוע נהיית יותר קטנה, וכדי להתנגד למומנט מוגדר, זרוע קטנה אומרת בעצם כוחות גדולים. אז הבעיה הופכת כבר להיות בעיה פרקטית ולא תיאורטית, כי סמך תיאורטי, לא חשוב כמה דק אני מצייר אותו, הגדרנו שהוא מתנגד לכל כוח. אבל באופן מעשי סמך כזה צריך לייצר. ולמבנה של גשר אני מייצר סמך שונה מאשר לאיזשהו לוח שצריך להישען על שתי רגליים. ולכן גודל הסמך הזה יהיה דבר מאוד גדול ומאוד רציני אם הזרוע היא קטנה והכוחות שיפעלו בו כתוצאה מכך הם גדולים. ואם הכוח הוא גדול, אז מכיוון שהחומר הוא לא אינסופי קשיח, יש לו קשיחות מסוימת ולכן הוא גם יתארך, זה אומר שהסמך הזה כבר לא יחסום בצורה מלאה, כי ככל שהכוחות יותר גדולים, עשויה להיות גם דפורמציה של הסמך הזה. לכן, סמך כזה שעובר, קו הפעולה שלו עובר דרך הנקודה, הוא בוודאי סמך לא נאות, מכיוון שכל שלושת הריאקציות נפגשות בנקודה אחת, ואיזשהו מומנט שאני אפעיל, יגרום כאן לסיבוב סביב הנקודה, מבלי שהריאקציות תהיינה מסוגלות להתנגד. ולמעשה, אפשר לומר שלא הסמך הזה, אלא הוא מייצג משפחה שלמה, שאם אני אעביר כאן קרניים מהנקודה הזאת, לכאן, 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 וכמו אלה שמתוארים במרוסק, כולל הנקודה הזאת, למשל, אני מקבל כאן גם עוד מקרה פרטי כמו זה, של חיסום לא נאות. לא נאות, מכיוון שקו הפעולה עובר דרך הנקודה הזאת. אז נכון, יכול לבוא מישהו ולהגיד, שאם המוט הזה קשיח, הוא מבין שאם יהיה כאן סיבוב קטן בזווית קטנה, אז האורך של המוט הזה יצטרך להיות יותר גדול, ואם המוט הזה קשיח, הוא כבר יתנגד ויפעיל איזשהו כוח. נכון? אבל הטיעון הזה נכון, אלא שהוא לא מקיים את הנחת הגוף הקשיח. אתם זוכרים שבהנחת הגוף הקשיח אמרנו שמצב המבנה לאחר הפעלת הכוחות מתלכד עם מצבו שלפני. זה אומר ששיווי המשקל נוצר במצב המקורי שלו. ואילו במקרה כזה שהמבנה צריך קצת להסתובב ואז לשנות את הזווית כדי שקו הפעולה של הסמך הזה עכשיו יהיה כזה שתהיה לו זרוע, זה מצב של שיווי משקל שמתקיים לא במצב המקורי אלא במצב חדש, בגיאומטריה חדשה של המבנה. ושיווי משקל כזה יכול להתקיים. אבל זה לא סוג המבנים שאנחנו מדברים עליו. אנחנו מדברים על מבנים ששיווי המשקל מתקיים בהם מלכתחילה. זה מזכיר למשל את הבעיה של גשר חבלים. אם יש לנו כאן איזשהו חבל, ומישהו עולה על החבל הזה, אז שיווי משקל לא יכול להתקיים, אלא אם כן החבל הזה מתארך ומשנה זווית, ונוצרת כאן מתיחות וכאן מתיחות אשר מקיימת שיווי משקל עם העומס הזה שתולה על החבל. כלומר, שיווי המשקל כאן מתקיים במצב המעוות, במצב החדש, במצב שלאחר דפורמציה. וטיפול כזה הוא טיפול שחייב לקחת בחשבון את תכונות הדפורמציה. אם החוט הזה היה יותר קשיח, אז הדפורמציה הייתה יותר קטנה תחת כוח מסוים. אם החוט הזה היה יותר גמיש, הדפורמציה הייתה יותר גדולה. זה לא פתרון חד משמעי, הוא תלוי בתכונות הדפורמציה. כשאנחנו מדברים על גוף קשיח, אז אנחנו לא עוסקים בכלל בדפורמציה. גוף קשיח, אנחנו עוסקים רק בשיווי המשקל. ושיווי המשקל מתקיים מההתחלה, בלי צורך לפתח איזושהי דפורמציה, כדי ששיווי המשקל מתקיים. ומבנה כזה, למשל, לא מקיים שיווי משקל במצב ההתחלתי שלו, ולכן הוא מחוץ לתחום בקבוצת המבנים שאנחנו עוסקים בהם במכניקה הנדסית. גם מבנה כזה מבחינתנו מבנה לא יציב, כי נדרשת דפורמציה מסוימת
כדי שיתחיל להיווצר מצב חדש של שיווי משקל. אין שיווי משקל במצב ההתחלתי של הגוף. לכן מבחינתנו זה מצב לא יציב. אם תסתכלו עכשיו על הסכמה הזאת, למשל, אז אמנם יש לנו שלושה חיסומים, אבל הם חיסומים לא נאותים. כי אני חוסם את הזזות בכיוון Y וחוסם גם את הסיבוב, אבל אין לי חיסום להזזה בכיוון X. ואם בכוח אפסי אני יכול לגרום למבנה הזה לתזוזות, ודרוש כוח קטן ביותר כדי לגרום לו תזוזות סופיות, משמע שהמבנה לא יציב. ואם המבנה לא יציב, או אם הוא חסום בצורה לא נאותה, אין מה להפעיל את דרישות שיווי המשקל, כי לא קיים שיווי משקל של המבנה הזה. ואת החיסום הלא נאות לא חייבים להגביל דווקא למספר המינימלי של החיסומים. אני יכול כאן להוסיף חיסומים, קחו כאן ארבעה חיסומים, אשר קווי הפעולה שלהם נפגשים בנקודה אחת. גם, בדיוק כמו במקרה הקודם, הריאקציות נפגשות בנקודה אחת, וכל מומנט סביב הנקודה הזאת יגרום לסיבוב, בלי שהריאקציות תפתחנה התנגדות, עד שתיווצר זווית מסוימת, שזה יהיה נטוי לכאן, וזה יהיה נטוי לכאן, והם יקיימו צמד כוחות עם זרוע מסוימת, אבל כרגע אין ביניהם זרוע, הם על קו פעולה אחד. ולכן שיווי משקל יכול להתקיים כאן רק במצב המעוות, שהוא מחוץ לתחום שלנו. ולכן, לגוף הקשיח הזה אין חיסום נאות. לעומת זאת, הגוף הקשיח הזה חסום נאות. בואו נבחן לרגע את החיסומים 1, 2 ו-3 בלי 4. יש חיסום בכיוון X, יש חיסום בכיוון Y, ואם רוצה להיות סיבוב, אז יש לי זוג כוחות 1 ו-3 שחוסם. אז המבנה הזה חסום כהלכה, גם עם שלושה חיסומים. יכולתי להסתפק ב-1, 2 ו-4. 1 חוסם בכיוון X, 2 חוסם בכיוון Y או 4, ו-2 ו-4 הם צמד כוחות שמתנגד למומנט, לסיבוב. אם אני מוסיף גם את 3 וגם את 4, אז חסמתי אפילו חיסום אחד עודף. המבנה הזה חסום כהלכה, אבל יש לו ארבעה חיסומים ויש לי רק שלוש משוואות. אז הוא מבנה שחסום כהלכה, הוא מבנה יציב, הוא יכול לקיים שיווי משקל, אבל משוואות שיווי המשקל לא מספיקות לטפל בבעיה הזאת. אז ראינו כאן בעצם מספר מצבים. ראינו את המצב שהמבנה חסום כהלכה, ויש לי מספר ריאקציות נעלמות כמספר משוואות שיווי המשקל הבלתי תלויות, ולכן הוא גם יכול לקיים שיווי משקל, ואני גם יכול לחשב את הריאקציות הנעלמות, כי יש לי מספר שווה של משוואות ונעלמים. יש לי מצב שהמבנה לא חסום כהלכה, במקרה הזה, או במקרה הזה, או במקרה הזה, או במקרה הזה, ואם הוא לא חסום כהלכה, לא חשוב כמה חיסומים יש לי, ואני יכול להוסיף כאן עוד חיסום 5 ו-6 ו-7 ו-8, ואם הוא לא חסום כהלכה, אז יכולים להיות מיליון חיסומים, אבל המבנה לא יקיים שיווי משקל. ואם הוא לא מקיים שיווי משקל, אין מה לדון בדרישות שיווי המשקל. אז זה מצב שני שנתקלנו בו כאן, וישנו מצב שלישי שהוא חסום כהלכה, ולכן מקיים שיווי משקל, אבל הוא חסום בעודף. יש לו עודף של חיסומים על משוואות בלתי תלויות, ואנחנו כבר דיברנו על זה שאנחנו לא יכולים לייצר עוד משוואות. כי עוד משוואות שיווי משקל תהיינה תלויות במשוואות הקודמות. יש לי רק שלוש משוואות שיווי משקל בלתי תלויות לגבי הגוף המישורי הזה. ומכיוון שיש לי ארבעה חיסומים, אז יש לנו כאן בעיה, אבל היא לא בעיה עקרונית של יציבות, אלא בעיה חישובית. ותכף נקרא לה בשם, ונשלח אותה לקורס אחר שבה אתם תלמדו את הנושא הזה. כי מספר המשוואות הבלתי תלויות אין לו קשר בכלל למספר החיסומים. מספר המשוואות הבלתי תלויות קשור למספר דרגות החופש שיש לי. אם בסך הכל תנועה כללית במישור היא תנועה בכיוון X, בכיוון Y וסיבוב סביב Z, והמערכת השקולה של כוחות במישור, יש לה וקטור כוח במישור שיש לו שני רכיבים, בכיוון X ובכיוון Y, ויש לו וקטור מומנט שהוא סביב ציר Z, אז דרישות שיווי המשקל הם שאת אליו של הוקטור השקול יהיו 0, לכן סיגמא FX וסיגמא FY שווים ל-0,
ואת אליו של וקטור המומנט יהיו שווים ל-0, לכן סיגמה MZ שווה ל-0, ויש לי רק 3 משוואות. אנחנו יכולים גם לראות את הבעיה המרחבית. קחו לכם את המבנה הזה, אשר תסמנו כאן את ציר X, ציר Y וציר Z, והקובייה הזאת, אשר חסומה בנקודה הזאת בשלושה חיסומים, חיסום בכיוון X, חיסום בכיוון Y, חיסום בכיוון Z, החיסומים 1, 2, 3, בנקודה הזאת חיסום 4 בכיוון Z, בנקודה הזאת חיסום 5 בכיוון Y, ובנקודה הזאת חיסום 6 בכיוון Z. ואנחנו רוצים לבחון האם המבנה הזה חסום כהלכה. גם כאן המבחן הוויזואלי יבדוק את התזוזות או הסיבובים האפשריים בכיוון דרגות החופש, כל אחת מהן בנפרד. האם יכולה להיות תזוזה בכיוון X של גוף קשיח? לא, כי יש לי כאן חיסום בכיוון X. האם יכולה להיות תזוזה בכיוון Y? לא, כי יש לי חיסום 3 וחיסום 5 אשר מתנגדים לתזוזה בכיוון Y. האם יכולה להיות תזוזה בכיוון Z? לא, כי יש לי 2, 4 ו-6 שמתנגדים לתזוזה בכיוון Z. למעשה לא צריך יותר מדי במקרה הזה, כי יכולנו להתמקד בנקודה הזאת ולראות שאם הנקודה הזאת יש לה שלושה חיסומים בשלושת הכיוונים, אז הנקודה הזאת לא יכולה לזוז. אם היינו מונעים את הסיבובים של המבנה סביב הצירים, אז כולו כגוף קשיח לא היה יכול לזוז, כי כל הנקודות שלו זזות במקביל. אם אחת מהנקודות שלו לא זזה בכיוון X, אז גם האחרות לא תזוזנה, וכך גם לגבי הכיוונים האחרים. לכן במקרה הזה נשאר לנו לבדוק את החיסום לסיבוב סביב הצירים. בואו נבדוק סיבוב סביב ציר X. כאשר רוצה להיות מומנט סביב ציר X, אשר רוצה לסובב אותו, 6 ו-2 מפתחים זוג כוחות שמתנגד למומנט הזה. כאשר רוצה להיות מומנט סביב ציר Y, אז 4 ו-2 או 4 ו-6 מתנגדים למומנט הזה. נכון? כן, גם 4 ו-6. יש ביניהם גם זרוע שיש לה היטל בכיוון ניצב ל-Y. ואם רוצה להיות סיבוב סביב ציר Z, אז 5 ו-3. 5 ו-3 מגדירים זוג כוחות במישור XY שמתנגד למומנט סביב ציר ניצב, כלומר סביב ציר Z. אז המבנה הזה חסום כהלכה. מישהו קודם הקשה ושאל 4 ו-6, האם הם חוסמים סביב Y? מכיוון ש-4 ו-6, אם הם היו צמד כוחות, יש להם זרוע כזאת, הזרוע הזאת הייתה נותנת מומנט סביב ציר ניצב, שיש לו רכיב סביב Y ורכיב סביב X. נכון? אז יכול לעלות מישהו אולי לתומו הצעת ייעול, ולהגיד, רגע, 2 ו-6 חוסמים סביב Y, 2 ו-4 חוסמים, 2 ו-6 חוסמים סביב X, 2 ו-4 חוסמים סביב Y, 4 ו-6 יכולים לתת לי מומנט גם סביב X וגם סביב Y, אז אולי אפשר לוותר כאן על אחד החיסומים. אולי אפשר לוותר למשל על 2 ולהשאיר רק את 4 ואת 6, ואז 4 ו-6 ייתנו לי מומנט שתורם
גם לחיסום סביב X וגם לחיסום סביב Y, נכון? אני לא שואל אם התשובה היא נכון, אלא קודם כל אם הדילמה לגיטימית, אם מותר להעלות את הדילמה הזאת. ומותר בהחלט להעלות את הדילמה הזאת. לא נכון, קודם כל, כי אז יהיו לנו רק 5 ריאקציות, ויש לנו 6 דרגות חופש, אז אנחנו מבינים שאנחנו צריכים מספר שווה של משתנים בלתי תלויים כדי להתמודד עם מספר התזוזות הבלתי תלויות. אז אנחנו מצפים שיהיו 6 חיסומים בלתי תלויים. אבל איפה הקאץ' כאן? הקאץ' הוא בזה ש-4 ו-6 מגדירים כיוון מסוים. המרחק הגיאומטרי הזה, הזווית של האלכסון הזה, מגדירה כיוון מסוים. ואם יהיה כאן צמד כוחות, הוא יהיה סביב ציר ניצב לו. כלומר, יש כאן יחס גיאומטרי מוגדר מראש בין ההיטל של המומנט הזה על ציר X ועל ציר Y. אז אם במקרה הפעלתי מומנט על הגוף הזה, שיחס ההיטלים שלו על ציר X ועל ציר Y הוא כמו זה, אז 4 ו-6 באמת יכולים להספיק. אבל מכיוון שאני יכול להפעיל באופן בלתי תלוי איזה מומנט שאני רוצה סביב X ואיזה מומנט שאני רוצה סביב Y, אז מומנט שהוא בכיוון מסוים ויחס ההיטלים שהוא יוצר סביב X וסביב Y מוגדר, לא יכול לתת מענה בו זמני לשני החופשים האלה, לשלוט בנפרד ב-X ובנפרד ב-Y. ולכן אני צריך מנגנון נפרד שייצר לי איזה מומנט שצריך כדי להתנגד לסיבוב סביב X, וזה 2 ו-6. ואיזה מנגנון שצריך כדי לייצר התנגדות למומנט סביב Y, וזה 2 ו-4. והחיסכון כאן עלול לעלות ביוקר למי שחושב על זה ברצינות. בסדר? אחר כך נופלים קשרים וקוראים כל מיני דברים לא נחמדים אחרים. בואו נסתכל על דוגמה נוספת. דוגמה נוספת, שוב מערכת הקואורדינטות X, Y ו-Z, והחיסומים, אלה שמסומנים כאן באדום. חיסום 1 וחיסום 2 חוסמים כאן בכיוון X ובכיוון Y בנקודה הזאת. חיסום 3 כאן חוסם בכיוון Y. חיסום 4 חוסם כאן בכיוון X, חיסום 5 חוסם כאן בכיוון Z, וחיסום 6 חוסם כאן בכיוון Y. האם החיסומים האלה חיסומים נאותים? נבדוק כמו קודם. תזוזה בכיוון X נחסמת על ידי 1 ועל ידי 4. 1 ו-4 חוסמים תזוזה בכיוון X. תזוזה בכיוון Y נחסמת על ידי 2 ועל ידי 6 ועל ידי 3. תזוזה בכיוון Z נחסמת על ידי 5. אז הזאת נחסמות. נבדוק את הסיבוב. חיסום סביב ציר X נחסם על ידי זוג כוחות שהוא 2 ו-6. גם 2 ו... גם 2 ו-3 או גם 6 ו-3? 2 ו-3 נמצאים באותו מישור, נמצאים במישור XY, והם חוסמים סיבוב סביב ציר Z. נכון? אבל מי חוסם סביב ציר X? 2 ו-6, שנמצאים במישור ניצב לציר X, או 3 ו-6, שגם הם יש להם זרוע שיש לה היטל גם בכיוון Z, והיא יכולה לתת לנו מומנט שמסובב סביב ציר X. מי חוסם לסיבוב סביב ציר Y? 1 ו-4. 1 ו-4 נמצאים במישור XZ, אשר ניצב לציר Y, ולכן מייצרים מומנט סביב ציר ניצב למישור הזה, כלומר סביב ציר Y. ומי תורם לסיבוב סביב ציר Z? אמרנו קודם, 2 ו-3. נכון? זה ברור? כן?
עכשיו תארו לכם שאתם מהנדסים ומהנדסות צעירים ורעננים, ותכננתם מין מבנה כזה, והמבנה, הבלוק הזה, הקשיח הזה הוא מאוד גבוה, ובא אותו פועל שמבצע את העבודה ואומר, תחסיכו לי פה את הטיפוס הזה לקומה כל כך גבוהה ולהתקין כאן את החיסום הזה, אני מציע לכם בחצי המחיר חיסום כאן. באותו כיוון, נקרא לו 4 פסיק, מה אכפת לכם? ואז יבוא מי שלמד מכניקה הנדסית, והיה בשיעור הזה, ויגיד לו, רגע, 1 ו-4 זה זוג הכוחות היחיד שחוסם סיבוב סביב ציר Y. ואם אני מסלק פה את 4 ואני מעביר אותו לכאן, אז 1 ו-4 פסיק אמנם יעזרו לי לחיסום סביב ציר Z, אבל חיסום כזה סביב ציר Z כבר יש לי גם מ-2 ו-3. לעומת זאת, אין מי שחוסם לי עכשיו סיבוב סביב ציר Y, והמבנה לא יציב. אז קודם כל, אל תיכנס מתחת למבנה הזה. חוץ מזה, כמובן, לאו מוחלט. זה עניין החיסום הנאות. כאשר המבנה חסום כהלכה, כאשר החיסום הוא נאות, אנחנו יכולים לבדוק האם החיסום נאות? ואז אם התשובה היא לא, המסקנה היא שהמבנה אינו יציב. ואז תשים לב ותשנה, תחזור על החומר, תלמד מחדש את הקורס, כל מה שאתם רוצים. זה לא מבנה שניתן לטפל בו. אם החיסום נאות, אם התשובה היא כן, עדיין יכולה להיות בעיה, ואנחנו נעמיד אותה גם כן באיזשהו מבחן, ונשאל האם R גדול מ-E, כאשר R הוא מספר הריאקציות, ו-E הוא מספר המשוואות. ראינו קודם שאם המבנה חסום כהלכה, אני יכול להוסיף עוד חיסום ועוד חיסום, והוא עדיין יהיה מבנה יציב, אבל אני מגדיל את מספר הנעלמים שלי. עכשיו, אם מספר הנעלמים גדול ממספר המשוואות, אם התשובה היא כן, אז יש לי יותר נעלמים ממשוואות, ואני לא יודע איך לפתור את זה, ותכף נקרא לזה בשם. אם התשובה היא לא, אז האם אני צריך לשאול האם R קטן מ-E? אם R קטן מ-E, אז לא הייתי יכול לקבל חיסום נאות, והמבחן של R קטן מ-E, או אפילו R שווה ל-E אם הוא לא נאות, או אפילו R גדול מ-E אם הוא לא נאות, היה ישר מוביל אותנו לענף הזה. אבל לא יכול להיות חיסום נאות אם מספר חיסומים קטן ממספר משוואות שיווי המשקל הבלתי תלויות. לכן, במצב הזה, אם הגעתי לכאן, R יכול להיות שווה ל-E, R שווה ל-E, או R גדול מ-E. הוא לא יכול להיות קטן מ-E. ואם כן, אם R שווה ל-E, אז אני יכול פשוט לפתור את הבעיה. אני יכול לפתור את הבעיה, כי יש לי מבנה חסום כהלכה, עם מספר נעלמים שווה למספר המשוואות, ואנחנו צריכים לפתור אותו כמו שטיפלנו בבעיות עד עכשיו. אם R גדול מ-E, אז אנחנו אומרים שהמבנה אינו מסוים. או אינו מסוים סטטית. מה זה מבנה לא מסוים סטטית?
מבנה בלתי מסוים סטטית. או מה שנקרא באנגלית, statically indeterminate structure. זה מבנה חסום כהלכה, אשר מספר החיסומים הנעלמים גדול ממשוואות שיווי, גדול ממספר משוואות שיווי המשקל. ולמספר הזה, R מינוס E, אנחנו קוראים דרגת אי הסיום הסטטי. זאת אומרת, שאם ניקח כאן מבנה קורה, וניתן לו סמך קבוע אחד, ועוד סמך נייד, ועוד סמך נייד, ועוד סמך נייד, נסתפק בזה, זה לא משנה. איך ייראה הגוף החופשי? הגוף החופשי ייראה כך. כאן תהיינה בעיקרון שתי ריאקציות נעלמות. אם הסמך הזה הוא A, B, C ו-D, תהיה ריאקציה AX ו-AY. אני בכוונה לא מתאר את הכוחות, כי למספר הריאקציות הנעלמות האפשריות אין קשר עם הכוחות. ואם כל הכוחות על המבנה הזה יהיו כוחות אנכיים ו-AX יהיה שווה לאפס, אז זה לא שהקטנתי את מספר הנעלמים, אלא גם הפעלתי משוואת שיווי משקל, שסכום כוחות אופקיים שווה לאפס, ולכן AX שווה לאפס. אבל לצורך כל היתר, AY, BY, CY ו-DY, יש לי רק שתי משוואות שיווי משקל, כי אחת מהן כבר קבע לי את AX. אז בעיקרון במבנה הזה, יש לי 1, 2, 3, 4, 5, 5 נעלמים. אז R שווה ל-5, ומספר משוואות שיווי המשקל, ולא חשוב כמה ארוכה הקורה הזאת, מכיוון שהיא מבנה מישורי, יש לי 3 משוואות בלבד. ולכן R מינוס E שווה ל-2, והמבנה הזה פעמיים בלתי מסוים. כלומר, אם אנחנו נחזור עכשיו לטבלה, אז בעצם זה הענף הזה, המבנה בלתי מסוים סטטית. אני יכול אולי לתת לכם את התחושה של מה הדבר הזה אומר. ואיך פותרים דבר כזה בכלל, למרות שאנחנו לא נטפל בפתרון שלו. אם המבנה היה חסום בצורה כזאת, והיו פועלים עליו כוחות, הכוחות האלה היו גורמים לדפורמציה של המבנה. הכוחות האלה היו גורמים לדפורמציה של המבנה. אם המבנה היה גמיש יותר, תחת אותן כוחות הוא היה שוקע יותר. אם הוא היה קשיח יותר, הוא היה שוקע פחות. אבל שיווי המשקל היה מתקיים כי חסמתי את ההזזות שלו כגוף קשיח, ולכן הריאקציה הזאת והריאקציה הזאת והריאקציה הזאת היו חד משמעיות בלי קשר לגמישות שלו. ואם הוא שוקע יותר, הריאקציה הזאת לא הייתה משתנה, כי הריאקציות האלה חייבות לתת שקול ששווה בגודלו לשקול של כוחות הפעולה, שפועל באותה נקודה רק בכיוון מנוגד, נכון? לעומת זאת, אם אני אקח עכשיו את אותו מבנה ואתן לו חיסום נוסף, אז מתערבת כאן גם הגמישות שלו. כי תחת אותה פעולה של כוחות, אם אני כאן נותן סמך נוסף, אולי נסמן אותו בצבע אחר, המבנה עכשיו רוצה לשקוע כמו קודם,
אבל הוא לא יכול, כי הסמך הזה אומר לו, אל תשקע. וצורת השקיעה שלו תהיה לגמרי שונה. זאת אומרת שבעצם, מה עושה הסמך הזה? הסמך הזה אומר למבנה, תחשוב לרגע שאני לא קיים, ותשקע כמו שאתה רוצה, ואז אני אוכל למצוא מה עם הכוחות האלה. אבל עכשיו, אני מזכיר לך שאני סמך, ואני לא נותן לך פה לשקוע. ואז הוא מפעיל כאן כוח כזה, שדרוש כדי לגרום לשקיעה הזאת, שהיא תעלה חזרה לנקודת המצא שלה. כלומר, שהיא תהיה, סך הכל השקיעה תהיה אפס. ואם אני מפעיל כאן כוח כזה עכשיו, שרוצה לגרום לשקיעה אפס, הכוח הזה יגרום לריאקציות בכיוון ההפוך, כאן וכאן. ובסופו של דבר, הריאקציה במקום הזה תהיה השילוב של הריאקציה המקורית וההשפעה של הכוח הזה שדוחף למעלה שמקטין את הריאקציה. וגם כאן, וכאן תהיה ריאקציה נוספת, כאן תהיה ריאקציה נוספת שנובעת מהתנאי הזה. זאת אומרת שאני בעצם צריך להיות עכשיו מסוגל לחשב או להתחשב גם בשקיעה של המבנה כדי לדעת להעריך מה צריכה להיות הריאקציה הזאת. ובמבנה שהוא גוף קשיח, השקיעה לא מעניינת אותנו. לכן אתם צריכים להבין בעיקרון שהמבנה הלא מסוים, הבלתי מסוים, הוא מבנה שיש לו אילוצים גם על מצב הדפורמציה שלו. ויש לי תנאים נוספים שיעזרו לי לקבוע את הריאקציות הנוספות מתוך תנאים של דפורמציה. אבל לשמחתכם, במכניקה הנדסית יש לנו מספיק מה ללמוד גם לגבי המבנה המסוים שבו שיקולי הדפורמציה לא משחקים תפקיד, ולכן אתם בקטע הזה של מכניקה הנדסית פשוט בוחנים האם המבנה חסום באופן נאות, ואם כן, אתם בוחנים האם מספר הנעלמים גדול ממספר המשוואות, וכל מה שאתם יכולים כרגע לעשות, זה במקרה שמספר הנעלמים שווה למספר המשוואות במבנה חסום כהלכה, לטפל בפתרון הכוחות. תודה רבה.